דבר סקסי או ברוקנרול, איזו אשליה מוגנית זו. תנו לילדים לבעוט קצת, תנו להם לשקוט במהפכה. הרואין משמם אותי, אני מדליק את הטלוויזיה. ואין לי ספק ואין לי אמונה שלא באתי לקחת ולא באתי להשאיר אחריי דבר מה. אני מסדר את החדר לביקור של הורים שיצאו מסף ביתם. אני מכין רהיטים לאהבה שלא תבוא. אני מדליק את הטלוויזיה. אזור המהות אכזרית זו. תנו לרפים לנשוך קצת, תנו להם להזיע דם. הנשגב משמם אותי, אני מדליק את הטלוויזיה. את הטלוויזיה. אין שום דבר סקסי שום דבר טרגי. אזור המהות אכזרית זו.